היה דיבור כזה הרבה שנים על מפיקים שכאילו ייתנו לך, אתה יודע, יגמרו לך את הגרון, יעליבו אותך, ירדו עליך, יקרעו לך את הצורה כדי שתוציא את הטייק שירה. Not my style. כן. Okay. אני אוהב להתחכך, אין לי בעיה להיכנס ראש בראש, כל מה שצריך, אבל בכוונה שהשיר והמוזיקה שאנחנו עושים היום היא העיקר. ואולי הדבר שאני, יש מצב שאני טוב בו, זה להזיז את הרעש הזה ולתת לך להיות במיטבך.